לעילוי נשמת הרב החסיד רב מרדכי אברהם יצחק בן יבוד לחיים טוב מאביגדור אהרנשליטר. השבוע יש 3 אירועים. שבוע בשבת, קריאת פרשת השבוע, פרשת תרומה. לאחר מכן שבת ראש חודש. וחוץ מזה מתחילות 4 פרשיות, קוראים פרשת שקלים. פרשת שקלים זה בעצם קריאה של תחילת פרשת כי תישא, שבעצם ממילא נקרא לפי סדר הפרשיות בעוד כמה שבועות. פרשת תרומה ופרשת שקלים מדברות שניהן על תרומה, לתרום. הקדוש ברוך הוא מבקש ממשה רבינו, דבר עם עם ישראל שיתרמו. פרשת תרומה, התרומה היא בלתי מוגבלת. מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי, זהב, כסף, נחושת, תכלת, ארגמן, אבנים, יהלומים, מה שאפשר. בפרשת כי תישא, התרומה קצובה ומוגבלת. העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, לתת ממחצית השקל תרומה להשם. זה בעצם מסמל קוטביות מסוימת, ברצון פילנטרופי של אנשים לתרום ולתת בשביל מישהו אחר. נכון שהציווי היה מהקדוש ברוך הוא, אבל זה היה ציווי כדי שכל אחד יוכל לעמוד בו, אפילו הקמצן הכי גדול שלא ירצה לתת, יוכל לתת מחצית השקל. מצד שני ניתנה האפשרות בשביל לייסד ולבנות את המשכן, המקדש לשכינה, שכל מי שרוצה יוכל לתת כמה שהוא יכול. כל איש אשר ידבנו ליבו, יסתכל פנימה, יבער הלב שלו בלתת, ברצון לעשות, לבנות משכן לשכינה, לגמול חזרה חסד לקדוש ברוך הוא שהוציא אותו ממצרים, קרא לו את הים, נתן לו את המן ואת התורה וכולי וכולי. זה הקצה העליון של הסקאלה. ואז יש את הקצה היחסית יותר תחתון של הסקאלה. ראש חודש שמחבר את שני הדברים האלו מראה לנו שלפעמים אנחנו צריכים לנסות לצאת החוצה מהמשבצת של לעשות למען מישהו אחר, וזה בדרך כלל כשזה נוגע לכיס אז אנחנו תמיד מצטמצמים פנימה, ואני כן יכול ואני לא יכול. אני מדבר בכללי. ידועה הבדיחה ששני קבצנים החליטו להיכנס לכנסייה, אחד מהם מתנצר, הכומר ייתן לו מענק התנצרות כמה אלפי דולרים, והם התחלקו בזה, אחד על הרעיון, השני על הביצוע. איך שהקבצן שביצע את ההתנצרות יוצא החוצה, החבר שלו אומר לו, נו ינקל תביא את הכסף, תביא את החלק שלי. הוא מסתכל עליו, אתם היהודים, דבר ראשון הכסף. זה לפעמים נראה שהתעסקות עם הכסף, התרומות וכולי וכולי, אבל סך הכל הכסף זה בעצם הדבר שמניע את הגלגלים בכל רחבי העולם. להפוך את הכסף למשהו גדול מאיתנו, למשהו פילנטרופי, למשהו של נתינה למישהו אחר, זה בעצם הדבר הכי גדול ונשגב שבן אדם יכול לעשות. זה בעצם לקחת את הדבר שיכול לדרדר את האנושות לשפל הכי גדול ולהפוך אותו למשהו אלוקי, למשהו רוחני. זה היופי. זה החיבור של פרשת שקלים כי תישא לפרשת תרומה דרך ראש חודש. ההתבוננות פנימה, ההתאפסות, כל חודש מתחיל מחזור חדש, אנחנו מסתכלים פנימה ורוצים לבחון את היכולת שלנו, את הכוח שלנו, להתגבר על היצרים שלנו שרוצים שנחזיק את הכסף והכל לעצמנו, ובמקום זה לתת לאחר. הלוואי שנזכה לכך, הלך תהי שבס.